אז זהו, המוביל מוביל אותנו דרך הטלפון. יאללה, נבלות. חבר'ה, יאללה, אנחנו נוסעים. משה, אתה מוביל. למה? כאילו, אם האחות לא עובדת עם לך, אני אסע לאט לאט. לא. קדימה, על האופניים, יאללה. הלו. הירח שם בין השלוליות ויוצא מהמסלול, כל העננים בוכים בבת אחת, רק שלא יהיה מבול. יש אחת שמחכה לי, היא תאיר לי את פניי, היא תצבע לי את הקשת ותדליק לי את חיי. ביום כזה אני רואה ערב של יום בהיר ושיר בני. ביום כזה סוגרים את האנשים, לא יוצאים מהבתים, רק אני יושב לבד ומתפלל. בית ישראל. מים לדוד המלך. לא, אין לך מים. אתה מלכה אסתר. עד הסוף, לא תשאיר לך, רוצה? עד הסוף אנחנו רבים. יש אחת קצרה וקשה. קצרה ואהבה. קצרה וארוכה. דקה קצרה וארוכה. אורלי, ומה את עושה עם המים? יתגלו מול עיניך חייך.